פוליס ביוונית זה עיר. פוליטיקה, הנהגת העיר, העירייה, משהו כזה. עכשיו יותר רחב, לא רק העיר, אלא המדינה. בסדר, אז מה תהיה התנהגות המדינה? מה יהיו החוקים? לא חוק פרטי זה או חוק פרטי זה, אלא כמו מה שנקרא בארצות הברית, החוקה, הכיוון הכללי, שכל החוקים חייבים להיות מותאמים לחוקה. חייבים לברר מה הפוליטיקה שלנו. אי אפשר סתם. ההורים יש להם ילד, נו מזל טוב, מזל טוב. אבל צריך לברר איזה חינוך אתם רוצים, איזה בית ספר תשלחו אותו, אם תחנכו אותו למצוות או לא למצוות, זה לא. זה ודאי שמחה עצומה שיש ילד, אבל זה חצי מלאכה. או, איך נאמר, מסגרת המלאכה, לא עצם המלאכה. אתה, בהידחפנו, בסבך המאורעות האחרונים, הפנימיים והחיצוניים, להביע דברינו על יחסינו הפוליטיים. יש עכשיו, אנחנו נדחפים לברר. זה לא שיושבים בבית המדרש ולומדים. שאלה על הפרק, לא על הפרק, לא משנה, לומדים. אבל לפעמים נדחפים. כי המרק הזה נפל משהו, אני רוצה לדעת, כן או לא לאכול, אני נדחף. אפשר עכשיו לחבוט את האש או אי אפשר לחבוט? רגע, נלמד. עוד חודשיים, לא, לא, מיד, מיד. אז אנחנו נדחפים להגדיר מה תהיה הפוליטיקה שלנו. על ידי מאורעות אחרונים, הפנימיים והחיצוניים. חיצוניים זה פוגרומים ברוסיה ובאוקראינה, כן זה. איך אומרים? זה טריפה, זה נבלה. פוגרומים וצרות וגירושים. אי אפשר כבר לחיות בגלות. צריך לבוא לפה כדי להציל את עם ישראל, גם את החיים של עם ישראל וגם כבודו של עם ישראל. זה לא כבוד שעם נשלט על ידי עם אחר, גם אם הוא לא עושה לו פוגרום. וזה דחף חיצוני, שזה לא הכי עליון, אבל זה אמיתי. יש דחף פנימי, תשוקה פנימית. נמאס לנו מהגלות, נמאס. אנחנו רוצים להיות בארץ ישראל. נמאס לנו להיות תחת שלטון אחרים. אנחנו רוצים להיות אצלנו. נמאס לנו מן האונס ההלכתי שאי אפשר לעלות. עכשיו אפשר לעלות. אמנם זה שלטון הטורקי וזה, אבל אפשר להתחיל להזיז דברים. זה מאורעות פנימיים, ויכוחים. בקונגרס הציוני, מה שראינו בפרק הראשון, מה שנקרא, מה שקראו, בעיית הקולטורה. קולטורה זה תרבות. שאלת הקולטורה. מה תהיה התרבות של העם הזה? האם רק
מעבירים מן הגלות לפה, או עושים שינויים. אולי לא צריך יותר תורה ומצוות. אולי צריך, אבל אנחנו נבשל איך שאנחנו רוצים. פסח זה יפה, גם פורים, אבל תנ"ך זה יפה, אבל אנחנו נחליט. אולי לא. אמריקה, אין מגע דת ומדינה. כל עניין מדיני, אסור להכניס שום דבר דתי. אסור בבית הספר ללמד דת דקה. רוצה ללמוד דת, ילך לבית הספר. אסור. אסור ספר דתי. נו, עשרת הדיברות על הקיר של בית המשפט, בסדר, בסדר, זה לא דתי. זה כבר כלל עולמי. אבל יש הפרדת דת ומדינה. אז אולי גם פה נעשה הפרדת דת ומדינה. יש מדינה, דת. כל אחד מה שהוא רוצה. יהודי דתי, יהודי חילוני, נוצרי, מוסלמי, בדואי, יש עוד סוכים, צ'רקסי, יש עוד סוגים. דרוזי. מה? דרוזי. וגם נוצרים, יש פרוטסטנטים וקתולים. וגם מוסלמים, יש שיעים וסונים. כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. כמו באמריקה. זה ויכוחים פנימיים, דחפים פנימיים. גם דחפים פנימיים. לבוא לכאן, לתחיית האומה, וגם דחפים פנימיים להתחדשות. האם יש גם התחדשות תרבותית? זה, אתה לא יכול להתעלם מזה. אתה לא יכול לומר, טוב, נראה. אין נראה. עכשיו מכריעים את הנושאים האלה. לכן, עכשיו, עד היום, עד היום עברו 150 שנה. 150 שנה מאז המאמר הזה, וזה עדיין עומד על הפרק. עדיין. דחפים פנימיים. להביע את בינה, אז עשו סטטוס קוו. לא נחליט, נחליט לא להחליט. נצלם את המצב, וזהו. כמובן. זו חצי החלטה. חצי טובה, חצי לא טובה. אבל זה לא הנושא שלנו. עלינו להשתמש גם בזה, להעלות את עבודת התחייה שלנו עוד מעלה חשובה. כלומר, הנושא הזה, חינוך האומה, חובת האומה, לא עסקו בזה 2000 שנה. חובת הפרט, מסילת ישרים ואורחות צדיקים, ושערי תשובה, וזה מלא כל המדפים. חובות הלבבות, וזה. אבל על האומה לא עסקו, ודאי לא עסקו. זה לא עמד על הפרק. רמב"ם הלכות מלכים, זה ודאי. אבל רמב"ם הלכות מלכים כזה קצר מתומצת, אי אפשר על פי זה להנהיג מדינה? אפשר, קווים כלליים. בא הרב קוק, כתב מסילת ישרים של תחיית האומה. גמרא של תחיית האומה. בא הרב סיודה, גם עסק בזה, והעביר למדינה. בזמן הרב קוק לא הייתה מדינה. הייתה מדינה בדרך. הייתה ציונות. ציונות זה מדינה בדרך. הגדרה. מדינה זה משיח בדרך. הגדרה. אבל הדרך ארוכה. לא.
אבל מתקדמים בדרך. ולאורך הדרך, כשאנשים מסתכלים ואומרים, שקויה, שקויה, קדימה, קדימה. מתקדמים בדרך. לפעמים יש תקלה ברכבת. יש שיר אמריקאי, רכבת הברית. מדינת ישראל זה רכבת הברית בינינו ובין ריבונו של עולם. זה אני המצאתי את הביטוי הזה. לא הביטוי רכבת הברית, אלא להדביק את זה על המדינה. אז אנחנו צריכים להשתמש גם בזה, אף על פי שלכאורה זה כל זה שלילי, מוראות, קשים, סבל, להעלות את עבודת התחייה שלנו עוד מעלה חשובה. כלומר, הזדמנות לברר לא רק גוף התחייה, אלא נשמת התחייה. יש מאמר באורות, גוף הלאומיות ונשמתה. זה אותו דבר. לאומיות זה תחיית האומה בארצה. לעלות לארץ, מצווה גדולה. לבנות את הארץ, מצווה גדולה. זה עוד לא לאומיות. לאומיות זה לאום, זה עם. אפשר לעלות לארץ, לבנות את הארץ, תחת שלטון טורקים, אם לא יפריעו לנו. אם הם יפריעו, משלמים להם בקשיש, והכל מסתדר. ואם זה לא מספיק בקשיש, אפשר עוד יותר בקשיש. מסתדר. תחת שלטון הטורקים, הכל בקשיש, שוחד. אבל בניין הארץ ועלייה לארץ זה עוד לא לאומיות. זה רוטשילד, הוא איש כוח, השקיע הרבה כסף לבניין הארץ וזה מושבות. זה עוד לא לאומיות. לאומיות זה מלשון לאום עם. זה עם שולט על ארצו. זה נקרא לאומיות. או במילים אחרות, ציונות. מה אומרים החרדים, אנחנו לא ציונים, אנחנו גרים בארץ, בונים את הארץ. אפשר לקרוא לזה ציונים, אבל זו לא הגדרה של הציונות. ציונות זה לאומיות. לאומי דתי, ציוני דתי, מפלגה ציונית, ציונות דתית. זה הכוון. למה דווקא ציונות זה קשור ללאומיות? וכולו, עיין ספר אורות. המקור שלו זה ספר הזוהר, נקודת ציון הפנימית. עכשיו, לאומיות. להקים מדינה. מדינה, הכוונה, עצמאות. הכוונה, שלטון. הכוונה צבא, זה מדינה. החרדים ודאי רצו עלייה לארץ ובניין הארץ. לא כולם. סתמר, לא, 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 לא. לא לעלות לארץ. משיח. אדם פרטי יכול לעלות, אבל תנועה של עלייה לארץ לא. המשיח יקבץ נדחים. אבל חרדים אחרים כן לעלות לארץ. אבל יכול להיות שלטון טורקי, בלתיים שהוא לא יפריע לנו. אגודת ישראל, נסתדר עם הירדנים. ירדנים רוצים לשלוט פה, אוקיי, ירדנים תשלטו, אבל אתם נותנים לנו אפשרות לקיים תורה ומצוות, אוקיי?
עשינו עסק. שגריר אגודת ישראל, דהן, פרופסור דהן, ישראל יעקב דהן, גאון עולמי, יודע לא יודע מה, 30 שפות, והוא היה שגריר שלהם לדבר הזה. ההגנה רצחו אותו, אסור לרצוח, כתוב לא תרצח, אבל הם רצחו אותו. א', זה אסור, ב', זה היה מיותר. האדם הזה, הוא לא היה צדיק גדול. היה צדיק ולא צדיק. כתב שירים בהולנדית, והולנדי. הולנדים יודעים הרבה שפות. כתב שירים בהולנדית. ביום אני אוחז בחומש, ובלילה במה אני אוחז בגוף שלי. אני מבטיח לכם, נטורי קרתא מגלגלים אדם מכל המדרגות על הרבה פחות מזה. מרים מגילים מצמי. זה היה בהולנדית. עוד מעט יתרגמו, יזרקו אותו. סיכום. אסור להרוג, ולא מועיל להרוג. לא מדבר על האויבים, בסדר. לא מדבר על, על אלישע הנביא ששייך ליונה הנביא להמליך מלך יהוא, שיהרוג את כל בית אחאב. זה משהו אחר. אבל פה, מה אתם רוצים? עכשיו צריך לעלות עוד קומה. לא גוף הלאומיות, אלא נשמת הלאומיות. יש לנו מדינה, שכוח, יום עצמאות, שכוח. אז מה זה? איך קוראים לזה? עושים על האש. מנגל. עושים על האש, עושים על האש. יש. מאכל בן דרוסאי בהלכות שבת, שזה כבר נקרא בישול, שליש בישול או חצי בישול, מחלוקת רש"י ורמב"ם. זה נקרא כבר מבושל, אז אפשר לשים על האש, על הפלטה וכו'. קושיה. מה זכה בן דרוסאי ששמו יהיה מורגש? זה היה שודד. שודד אין לו זמן. אז הוא מבשל מהר. תשובה. המדינה הזאת כיום היא לא מבושלת לגמרי. היא מבושלת חצי או שליש. היא מאכל ונרוסאי. לכן עושים מנגל ביום עצמאות. זה לא חידוש שלי. זה של הרב מרדכי ציון. מתאים לו חידושים כאלה. זה מאכל ונרוסאי, המדינה הזאת. אבל בהלכות שבת זה נקרא מבושל. אז צריך עוד קומה. נשמת הלאומיות. אחת הפעולות החשובות שבמעלות ההתפתחות שלה. ההתפתחות של התחייה. מתחיל בגוף, נשמה. תינוק קטן נולד, גוף, אוכל, שותה וזה, לאט לאט מגלים את נשמתו, מידות טובות, לומד תורה וכולו, שלבים, ילד, נער, מרד נעורים. יש מאמר של הרב סביטאו, מרד הנעורים של האומה בארצה, מרד נעורים. דווקא להפך. ויתפלל יצחק לנוכח אשתו. רש"י, ויעתר השם ליצחק ורבקה. רש"י, קודם יצחק, אחר כך רבקה. למה? כי יצחק הוא צדיק בן צדיק. רבקה,
צדיק בן רשע, זה שווה פחות. הקשו בעלי המוסר, לא מובן. מה החוכמה להיות צדיק בן צדיק? להיות צדיק בן רשע? זה מדרגה. תרצו, אתה לא מכיר את הנוער. הנוער הוא מרדן. הוא עושה הפך מן ההורים. אז אם ההורה הוא רשע, קליקלות, הוא צדיק. אבל אם ההורה הוא צדיק, וגם הוא יהיה צדיק, איי איי איי, איזה מסירות נפש, לא למרוד בהורים, לוותר על העיקר של הנאורים. לכן, זה מדרגה יותר גבוהה. אז, תינוק, נאורים, להתחיל בזה להעיר הערה היסטורית, מקורית כללית על פני אופקנו. צריך להתחיל ללמוד היסטוריה. היסטוריה של העבר, היסטוריה של ההווה, ולבנות את ההיסטוריה של העתיד על פי זה. איפה זה כתוב בתורה? זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור. תתבונן בשנות דור ודור, ועל פי זה תעשה את העתיד. מה, אנחנו לא קשורים להיסטוריה שלנו? עם קום המדינה, הכל נמחק, הקובץ נמחק, ומתחילים. הוא מסביר בצורה שגם חילונים יבינו. אמר לי מפקח משרד החינוך הדתי, שהוא מדבר עם מפקחים החינוך החילוני, והם מוטרדים מאוד, כי לא מלמדים שם תורה וקדושה וזה. אז מה ימלא רוחנית, מוסרית, את הילדים? מה אתה אומר לי? אמר, היסטוריה. כבר לא היסטוריה של מאורעות בשנת 1400, המלך הזה כבש חצי טירה. לא, זה נקרא היסטוריה של מאורעות. או לפי הרב קוק, עמל תאריכי. לא, לראות את הכוחות של האומה הישראלית שהולכים וזורמים בהיסטוריה, גם בישראל וגם בגלות, ואיך אנחנו ממשיכים בתנאים החדשים את אותה היסטוריה. צריך להתחיל לעסוק בזה. וזה המאמר הזה, שהוא מאמר כללי עם הקודם, הראשון שאלת התרבות, שאלת השני, איך התרבות מתגלה בפוליטיקה. ואחר כך, זה שני המאמרים הכלליים, אחר כך יש מאמרים פרטיים. המאמר השישי, תפריש צדי זין, עין פצדי זין, אחרי 24 שנה. אז מה הוא עשה כל הזמן? כל הזמן הוא היה יד ימינו של הרב קוק. אז למה בכל זאת הוא כתב את זה? הצורר מכוון, זה קובץ שיצא, התרבות הישראלית, אפשר להשיג, בשביל להפיץ רעיונות. אז הוא כתב שם שני מאמרים, עוד יש שכתבו. תפריש צדי זין, זה שנתיים אחרי שמת הרב קוק. אם כן, צריך עוד קומה, הערה היסטורית מקורית, מהמקור האמיתי שלנו, כללית, לא פרט זה או פרט זה, כן, המלך יורם עשה וזה, לא, על פני אופקינו. לא רק היחסים הפוליטיים של ציבורנו, הארץ ישראלי, בהווה ובעתיד, כשהוא לעצמו, לא יודע מי זה הוא, בציבור, צריכים להתברר בזה. תכלס, פוליטיקה. כן אמריקה, לא אמריקה.
כן חוק זה, לא חוק זה. למעשה, מורידים את המיסים על המשקעות הקלים לשר סמוטריץ', הר האוצר, אין מיסוי על המשקעות הקלים. התקיפו אותו. זה לא בריא. אל תדאגו. כל מה שאדם עושה, אפשר להתקיף. ועל הכלים החד פעמים, גם שכחו להתקיף אותו. כי זה מזהם את הטבע. כן. אבל העניים, הם צריכים דבר כזה. יש ישיבות עשירות, אוכלים עם כלי פלסטיק מפוארים, עם סכום וזה. אבל יש עניים, הם לא יכולים. זה ישיבה מהכי עשירות ברחוב הגיא. אם כן, לא רק היחסים הפוליטיים של ציבורים, הרס ישראלי, בהווה או בעתיד, כשהוא לעצמו. לא אמרנו, זה לא חשוב. זה כמו הגוף של הילד. וזה לא חשוב. בא לרופא, כואב לו פה. שטויות, נו, העיקר הנשמה. כן, עוד מעט תלך לבית הסוהר, העיקר הנשמה. כשהוא לעצמו צריכים להתברר בזה, אלא בתור חלק ויסוד עבודת התחייה בכללה. צריך להבין את היסוד. בשביל מה אנחנו פה? עבודת התחייה הקשה, שאנחנו עובדים. כל העבודה הציונית, עבודה שלפיכך, דווקא על יסוד זה, יוכלו להתבסס בירועי דברים מסידורים, עניינים פוליטיים, אהובים, הפרטיים. הבירורים הפוליטיים הפרטיים, הפוליטי נשמת הפוליטיקה. קוראים לזה, בלועזית יש שתי מילים, פוליטיקה, פילוסופיה פוליטית. בעברית זה אותה מילה, אין שתי מילים. ביטוי מוצלח, פילוסופיה פוליטית. לפני קום המדינה, הרבה עסקו בפילוסופיה פוליטית. הרצל, אחרים, מאמרים פילוסופיים, נכונים או לא נכונים. עכשיו, נעשו מאוד מעשיים. כל חברי הכנסת, כל השרים, השם יברכם בברכה, בברכה לשלום המדינה. אתה אומר לשרי ויועצי האלה, תפילה לשלום המדינה, הרי הם לא שווים. הם לא שווים? פעמיים מתפילה, לעזור שיהיו שווים. אין אף אחד פילוסוף. אף אחד הוא לא הוגה. הוא איש טכני. בנימין נתניהו בצירותו כתב ספרים, לא זוכר על מה, מלחמה נגד הטרור, גם למד הרבה שנים באוניברסיטאות באמריקה, אני לא יודע. אבל גם הוא לא פילוסוף. הכל פרקטי מעשי. ככה אי אפשר לנהל עניינים. כמו שככה אי אפשר לחנך ילד. כן ילבש בגד, לא ילבש בגד. אבל מה חובתו בעולמו? מה אנחנו מצפים ממנו? אותו דבר הילד הזה יולד לנו. זה ביטוי, חז"ל אומרים, כאישה בצירי ההיריון. זה ההיריון של המדינה. אז צריך לחשוב, מה אנחנו רוצים מההיריון הזה? חבלי משיח, חבלים, חבלי הריון. אז יש פילוסופיה פוליטית, יש פוליטיקה. צריך לעסוק בפילוסופיה פוליטית, גם החילונים, גם הדתיים. ספר אורות והספר הזה, זה פילוסופיה פוליטית. לא הפרטים,
אז מה אתה מציע? שהוא יהיה חבר כנסת, הוא יהיה חבר כנסת. זה פרטים. זה לא חשוב פרטים. זה חשוב לאור העקרונות הגדולים. הבאתי שהרב ציוד אמר, שהרב דרוקמן, הוא שר החינוך האמיתי של המדינה. איך אתה יודע? כי שר החינוך זה לא רק סתם לארגן בתי ספר וזה. זה כיוון חינוכי. הוא יודע את הכיוון החינוכי. אף על פי שבסוף מינו מישהו גם מהמזרחי. אתה מדמה מישהו מהמזרחי לרב דרוקמן? אדם נחמד וטוב, שכחתי שמו. מה? איך? זבולון אמר. כן, אדם טוב, נחמד, הכל, וזה. הוא יודע להזיז דברים, לקוט, המר, בגרמנית זה פטיש, כן, פטיש וזה. אבל הוא לא הרב דרוקמן, זה לא אלבון. לומר, הוא פחות מהרב דרוקמן. להיות פחות מהרב דרוקמן זה מדרגה. כי נגיד, מה אתה אומר על התמיד הזה? הוא פחות מהרמב״ם. צריך לדעת את הנשמה. בידינו הוא, וחובתנו היא, להשתמש בשעת כושר זו, שעת הכושר, שהכל תוסס, הכל בהיריון, וכו' וכו', שלא לצמצם את בירורי דברינו הפוליטיים רק על יחוסנו לפוליטיקה הטורקית או אירופית ההובית, או לשכנינו הערבים ויתר עמים הפלסטינאים. זה לא מספיק, הוא לא אמר שלא, אבל לא לצמצם. יחסינו עם הטורקים, ידידינו הטורקים, אתם מוכנים לתת לנו פה? לפי זה משהו, אוטונומיה, קראו לזה צ'רטה. כלומר, זה הסכם חוקי שיהיה לנו טיפה, לא הכל יישאר טורקי, ודאי טורקי, אבל תנו לנו קצת להתארגן לבד, או עמים באירופה שיעזרו לנו לגבי הטורקים, בסוף האנגלים עזרו, מלחמת העולם הראשונה, תף רש עין דלת. בסוף הבריטים כבשו את ארץ ישראל, אלנבי. אמרו הטורקים, בסדר, נקים לכם בית לאומי, או שקויח, אחר כך שיקרו הבריטים, כבר לא רצו, לא נתנו לנו לעלות אפילו. ודאי זה חשוב. הרצל רצה להיעזר במדינה אחת, ידידים טובים של הטורקים. ומדינה שיודעת להזיז דברים, גרמניה. הוא בא בקשרים עם השלטון הגרמני. גם הוא ידע גרמנית, הרצל היה אוסטרי וכו'. שהם יזיזו הקמת מדינת ישראל על ידי הטורקים. זה נכשל. היא מדינת ישראל. ארץ ישראל בזמן מלחמת העולם הראשונה, במקום בריטים היו גרמנים. אני לא רוצה לדבר יותר, אחרת אני אתעלף, יצטרכו להביא מדה. איזה נס שזה נכשל, נכון, הגרמנים? הם יודעים להזיז דברים, היו מזיזים. אבל מה היה קורה פה? אם היו פה גרמנים, איזה אסון. צריך לברך הגומל שהרצל לא הצליח לרתום את הגרמנים. יחסים עם המדינות כבר הרב על קלעי 50 שנה לפני הרצל. צריך לבוא במגעים עם מדינות העולם שיזיזו לנו. כתב בעברית וכתב בלדינו, אחר כך תורגם בכל מיני שפות. או לשכנינו הערביים, איך להסתדר עם מדינות ערב, אתם מדינות ערב, אז בסדר, יש לכם 25 מדינות, זה מדינה שלנו, יש לכם שטח פי 500, בסדר, נו, נסתדר.
ויתר עמים הפלסטינאים, זה במרכאות, כי אין עם פלסטינאי, אין. בכלל, מה זה המילה פלסטין? זה הבריטים. קראו לזה פלסטין. למה לא קראו לזה ארץ ישראל? לקחו מילה פלישתים. פלסטין זה פלישתים. מה זה קשור לפלישתים? מה זה פלישתים? אלא הבריטים הרשעים. פלישתינאי. זהו, לא, שלא נגיד ארץ ישראל. החיילים היהודים בצבא הבריטי רצו שיהיה כתוב להם פה, כן, צבא בריטי הכל, ארץ ישראל. הבריטים אמרו א' י'. הביאו לשונאים שלנו שאמרו א' י' זה ראשי תיבות אינו יהודי, כדי לשכנע את הבריטים. חוקר אמריקאי, יש אחד ערבי, שכחתי שמו, חדד, יוסי חדד, הוא ערבי פרו-ישראלי, הוא הולך ברחוב, שואל ערבים, מה פירוש המילה פלסטינאי? הם לא יודעים. מה, הערבים זה הפלישתים? חוקר אמריקאי כתב ספר עבה, 300 עמודים, תולדות העם הפלסטיני. 300 דפים לבנים. אין. זה המצאה חדשה. שאחרתי איך קראו לזה של הערבים. ועידת חרטום. פסקו שיש עם פלסטיני. לפני בית דנון, יש אחד ערבי מוכר עתיקות, מטבעות של הבריטים. אז הסתכלתי מטבע אחד, כתוב פלסטינה. הוא אמר לי, אתה רואה שהייתה פלסטינה? המצאות, שקרים, אבל ככה הם קוראים לעצמם. פלסטינה. לא יודע מי המציא את המילה הזאת. הרי תפרש עין ג' זה לפני השלטון הבריטי. פלסטינה. מה הם מושבטים באמת? מה היה פה? הערבים נדדו במזרח התיכון בשביל פרנסה, אוכל. גם נדדו פה, כן, לא, כן, לא. זה לא היה מדינה עצמאית. חלק מטורקיה, חלק ממעשי הצלב, חלק. מאז החורבן לא הייתה פה מדינה. הערבים באו, הראה שיש עבודה. התחילה שיבת ציון, חקלאים, עובדים, התחילו לזרום ערבים. יש חוקרת אמריקאית שכתבה ספר, From Time Immemorial, מאז מקדם. איך קוראים לה? היא נשלחה לארץ כדי לחקור עניין מחנות הפליטים, מסכנים, ערבים, אבל. שואלים ערבים, ממתי אתם פה? Oh, from time I'm immemorial. היא בדקה. לא, נכון. הם הגיעו לפני, כשהתחילה הציונות. התהפכה מאנטי-ישראלית פרו-ערבית, לא אמרתי פרו-ישראלית, אבל כתבה את העובדות. תורגם לעברית מאז מקדם. הוצאת הקיבוץ המאוחד, נכון? גם הקיבוצניקים החילונים אומרים שהארץ הזאת היא שלנו. הם משקרים. הם פה מאז מקדם. איך קוראים לעיתונאית הזאת? סופרת, חוקרת, לא זוכת השם. תגידו אותה שאני זוכר. שם הספר, כולל מבטא ערבי, I'm immemorial. זה לא נכון, ולכן הוא שם במרכאות, פלסטינאי, המצאה חדשה.
אלא להטריל העיר ולברר. אצלי כתוב ולברך, זה טעות, איך כתוב אצלכם? לברר. ולברר באמת את ערכי הפוליטיקה שלנו. אבל פי שרב זודה היה עובר על הכתב יד, הוא מדגדג, הוא מדגדג, אבל... תמיד יש טעויות. זה אני אומר על הספרים שלי, מלא טעויות ומתקן עוד פעם, עוד פעם. לא נורא. באמת, את ערכי הפוליטיקה שלנו, לא עצם הפעילות הפוליטית, אלא ערכי, מה שקראתי בלועזית, הפילוסופיה הפוליטית. גם בהיסטוריה. היסטוריה, פילוסופיה של ההיסטוריה. היסטוריוסופיה. המלאכים, הרוחניים, המחשביים, האידיאולוגיים, שמפלסים דרכם בהיסטוריה. אחד מן המייסדים של ההיסטוריוסופיה, ז'אן בטיסטה ויקו, אומר, ההיסטוריה של הגויים חול, ההיסטוריה של ישראל קודש. בשביל גוי היא לא רע, לא רע. להתחיל להביע את הפוליטיקה הישראלית, שהיא לא זהה לפוליטיקה של עמים אחרים. מה זה הפוליטיקה של עמים אחרים? כלכלה, ביטחון. זה חשוב, למה לא? זה לא חשוב, כלכלה, ביטחון. וסדרי חברה, משפט. אבל לא על הלחם לבדו יחיה אדם. הפוליטיקה שלנו היא שונה. בספר אורות. זה לא מדינה אצלנו, זה לא חברת אחריות גדולה. חברת ביטוח לאומית. אתה תורם למדינה, זה עומד לך. אתה הולך לצבא, המדינה מגינה עליך משודדים שבאים אל הכפר שלך. לוקחים את כל האוכל, כל הרכוש, שורפים לך את הבית, אונסים לך את האנשים. אז יש מדינה. אתה רוצה הגנה? תשלם. כדאי, נכון, באמת, כדאי. משלם, מיסים, הולך לצבא. חברת ביטוח. אבל יש פוליטיקה ישראלית, בעיקרה ובעצמה, הפוליטיקה הישראלית. ואיך אני יודע מה הפוליטיקה הישראלית? מי יקבע? שמקורה ויסודה בטבעו של עמנו. לעם יש טבע, לאדם פרטי יש טבע, ולאומה יש טבע. לעם האנגלי, למה זה? אז יש הטבע שלנו, שאפשר לקרוא לזה הסגולה הישראלית, או הפסיכולוגיה הציבורית הישראלית. או המלאך של עם ישראל, או השר של עם ישראל, שמות שונים. שמקורה, פיסודה, בטבעו של עמין, במהלך ההיסטוריה הכללי, במסורת שלנו, ובקרתנו העצמית העממית, הלאומית, והרגשתנו הטבעית, האינסטינקטיבית. כלומר, מאיפה תלמד על הטבע של העם? טבע של העם. מהלך ההיסטוריה הכללי, תראה את המסורת, תראה את ההיסטוריה שלנו, מה עשינו, מה אנחנו נתנקר. דבר שלישי, המסורת שלנו, מסורת. מסורת זה סתם? מסורת ציצית, מסורת תפילין, מסורת. ובקרתנו העצמית העממית, איך אנחנו, עם ישראל, מכירים את עם ישראל? עם ישראל זה כמו כל עם? אז בשביל מה צריך מדינה? סן אמריקה ותי אמריקאי ותמחוק שאתה יהודי. הרבה שואה, פחד, אימים אחרי השואה מחקו שהם יהודים, והנכד פעם חיטט בה בניירת, אני יהודי. לא, הכרת עצמית עממית והרגשתנו הטבעית האינסטינקטיבית. ההמון יש לו אינסטינקטים בריאים. אנחנו יהודים,
אנחנו לא כמו כל העמים האחרים. צריך להתחיל להתבונן בזה. הוא מביא חמש מקורות. הטבע, ההיסטוריה, המסורת, ההכרה, האינסטינקט. מנהג ישראל, זה באינסטינקט. מנהג ישראל אמיתי. טוב, עד כאן. אשרינו שזכינו לספר הזה.